את מקליטה? יאללה, בוא, לבוא. הוא לא יכול לבוא. בואי. פס, לא פס, פס. יאללה, עכשיו. Chased our pleasures here, dug our treasures there. שרית? שרית? שרית, אפשר לשאול אותך מספר שאלות? שרית? שרית, מה עם עוד דיסק? שרית? שרית, מה עם עוד דיסק? אפשר חתימה? תביאו את. שרית! שרית, בבקשה ממך. שרית! אל תתעלמי מאיתנו, אנחנו המעריצים שלך. בואו נכנס לבקש סוכריה. סוכריה. שלום. אנחנו רוצים להציע לך עסקה. אני לא רוצה להתראיין. לא. אנחנו נעשה לך פרסומת, אמרתי, אנחנו מערוץ המקומי. בתמורה לשתי סוכריות, 2-3 סוכריות לכל אחד. אנחנו נעשה לך פרסומת, אנחנו... חבל, באמת חבל. ועד להקות צעירות? להקות אותם או להקות צעירות? אתה בלהקה או אתה עושה את הדבר הזה? לא. למה? זה לא מושך אותך? כי אני לא מספיק מוכשר בשביל זה. למה לא בסדר השביתה? שביתה? למה לא בסדר? לא בסדר. משרד הפנים לא עובד. נראה לי מספיק חסון בשביל זה. להיות בלהקה צבאית? לא. להיות בלהקה? להקות צעירות. צעירות? כן. מה בדיוק אתה רוצה שאני אעשה? שאני אשיר? מה שאתה יודע. По-русски это не хорошо. Вообще Тарком, бывает, забастовку в ущерб людям. Это вот так шахто. Лё беседер, адани тер. Нетаньяга, זה экономика. Экономика. Есть ראש, הכל בסדר. ראש היום לא בסדר, מחר לא בסדר. חצי שעה לא בסדר, הפה בסדר. עד הספר שלך. בחורה צעירה ומרותה. חפשת עוד יותר. ייצוג. סיפור אותנו. בנות! מה? לא! ובת כמה את? ואת השנייה צוחקת, בת כמה את גם? והיו נותנים לך להיכנס לאור כשאת לבושה ככה? ציוני הבגרות באורט בשנתיים האחרונים, לפי סקר שעשינו, עלו ב-17%. עכשיו, איך אתה חושב שזה קשור לזה שהגרמנים פלשו לצרפת במלחמת העולם השנייה? איך זה קשור למה? סליחה, את יודעת שטלפון מזיק? לא. עושה קרינה? לא יודע עברית, צדיק. סליחה גברת, את יודעת שטלפון סלולרי עושה קרינה? בסדר, אוקיי. תצלמו, כן?